המתכון הבא שאני מכינה להילה קורח הוא תירמיסו, אבל תירמיסו שובב, לא תירמיסו רגיל לגמרי, אבל שום דבר לא בזכותי, הכל בזכות התבנית. תבנית מיוחדת, משדרגת, טירוף, גם את הקינוחים הכי פשוטים. אז אני לא מגלה לכם עוד איך זה יוצא, אתם תראו את זה בסוף וכולם בבית יגידו וואו, אבל עכשיו אנחנו הולכים להקציף את הקרם ולהכין את הקפה, כי כל תירמיסו מתחיל מקפה טוב. מספיק, תודה לך, יופי חמודה. אז יש פה אספרסו ארוך, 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 שאני מעבירה לקערה כדי שיתקרר טיפה. אני יכולה לערבב לו תכלס קצת מים קרים, וזה יתקרר יותר מהר, אבל בינתיים נכין את הקרם. אז יש לי שמנת מתוקה וחלב, וגבינת מסקרפונה, שהיא הנסיכה האמיתית של הקינוח. למתכונים נוספים והמתכון המלא, ייכנסו לאתר ננה 10. פשוט מתחילה להכניס את כל המצרכים לתוך המיקסר, מיכל שמנת מתוקה שלם יחד עם 3/4 כוס חלב, וסקית אינסטנט פודינג ונילה, עד כאן זה מין קרם אינסטנט פודינג רגיל. האינסטנט פודינג מוסיף לי מתיקות, אז בסוכר אני לא משתוללת. 1/4 כוס סוכר. ועכשיו למסקרפונה, הגבינה שמאפיינת את התירמיסו, לא רק כי היא איטלקית, גם כי יש בה 40% שומן. זה הדבר הכי קרמי שיכול להיות. וזה גם חשוב לטעם וגם למרקם. כל זה עובר הקצפה לקרם יציב. ברגע שהקצף יציב, אני מתחילה לבנות שכבות. יהיו לי כאן 2 שכבות קצף, וביניהן 2 שכבות של בישקוטים. אל תדאגו, אני לא שולחת אתכם להכין שום דבר, אלה עוגיות קנויות. לשונות חתול קוראים להם, ladies fingers. העוגיות האלה הן בעצם עוגת ספוג יבשה, שיובשה, זה המתכון, ובדרך כלל משקים אותה. כדי שהיא תחזור להיות עוגתית ורכה. האמת שזה טעים גם סתם ככה, אבל כשזה טבול בקפה, זה יוצר לנו שכבות שמייצבות את הקינוח, מוסיפות לו טעם, מוסיפות לו מרקם. אני מתחילה כדי לקבל את הדוגמה היפה הזו בקרם. אני רק מפנה לי מקום, המיקסר הזה סיים את תפקידו, אני מביאה את החבר שלו, שלא לומר אח שלו, הבלנדר מוט, האח הקטן. אבל גם הוא שובב, ואני הולכת לטחון בו את הקישוט. נגיע אליו, אחר כך אתה שף פה חמודי ותלמד, אתה מקבל סדנה פרטית. אני מוזגת 1/2 מהקרם לתבנית. אני לא צריכה לשטח אותו ישר מדי, תכף יבואו מעל עוגיות. מה שכן, בגלל שיש לה הרבה כימורים, אני רוצה לטפוח אותו על משטח העבודה, לוודא שהכל נכנס לכל הגלגלות של התבנית, לכל מקום. ועכשיו, עוגיות, טבילה קצרה בקפה, שכבר הוא פושר ואפשר לגעת בו. ואני פשוט מסודרת. אני משתדלת לא להגיע לדפנות של התבנית, כדי שהפתעת העוגת אספרסו תחכה בפנים ולא תציץ לי מהצדדים. אם נשאר לי קצת מקום, לא מספיק לי עוגיה שלמה, תחתכו. שאר הקרם לכיסוי. אותו אני גם דוחפת לכל החריצים. שטיפת ידיים זריזה ושכבה נוספת של הבישקוטים. להכפיל כמויות של המתכון הזה, גם של הקרם, גם של הקפה לטבילה, תלוי בגודל התבנית שיש לכם. הקינוח הזה הוא מין, נגיד, ל4 עד 6 גרגרנים.
ואני אפילו אומרת, במקום תבנית מלבנית, אפילו בשתי תבניות כאלה כדאי להכין כמות כפולה, כי זה כל כך מרשים. אז הקינוח הזה נכנס למקפיא, ויש לי שניים מוכנים שכבר קפאו כל הלילה. אחד עדיין בתבנית, ואת השני חילצתי, וזה הזמן להגיד, וואו. תראו כמה בקלות זה יוצא החוצה. סיליקון 100% נפרד באהבה מהקינוח אחרי שהוא היה לו בית לילה שלם. ואני ממש יכולה להחזיק את זה. אבל שתי דקות, זה תכף נמס, אני הולכת להביא צלחת. הנה, יש לי פה. אז אלה שני הקינוחים, שבאמת היו קלים כמו להכין קצפת. פשוט הקצפנו הכל, טבלנו קצת עוגיות וקפה טוב, והגימור הוא גימור של תירמיסו קלאסי, זה קקאו, וזה טעים, זה סותר קצת את המתיקות של הקרם, וזה עושה טיפוי יפה שתכף תראו איך הוא מדגיש את הכימורים של התבנית. ויש לי עוד משהו שממש דומה לקקאו, אבל הוא ממזרי. נגיע אליו, אני עוד משאירה אתכם במתח. אז הנה. זה חשק לאכול. עכשיו את הערים וגבעות, מספר 2, אני הולכת לקשט באבקה של עוגיות סנדוויץ'. בחיי, אני טוחנת עוגיות סנדוויץ', שידוך בין איטלקי לאמריקאי, לפירורי. לא צריך הרבה עוגיות, הטעם שלהם דומיננטי, אני צריכה ממש רק את האבקה של האבקה של מה שאני טוחנת. 4 עוגיות, נותנים 8. אחר כך אני ממילא משתמשת בזה כתחתית לעוגת גבינה, עם קצת חמאה. תמיד יש לי פירורים כאלה בפריזר. נעשה קצת רעש. תראו את הדבר הזה. זהו, ברגע שיש לי פירורים ממש דקים, כמעט אבקה, אני יכולה לפזר אותם בתכלס על העוגה, אבל אני רוצה לסנן שמה שירד זה כמעט אבק של עוגיות. צבע, טעם, ריח, ובכלום עבודה. זה גם מה שאני אוהבת בקישוט הזה, שהוא קצת מזכיר אבקת קפה, אבקת אספרסו. אז זה מסתדר עם מה שיש בפנים. וחלק מהפירורים נקבים בתעלות האלה, בין הגבעות, וזה בעיקר יותר טעים מקקאו בעיניי, קצת יותר מתוק. סופר זה אני.